בקיצור, יש לי היום מפגש עצמאות מלאבס. שם שעון מעורר, לא מתעורר. שם נודניק, ושוב נודניק, ושוב נודניק. בסוף קם, מודה אני, מתחבר לוואטסאפ. עצמאות מלאבס. נפגשים היום, יש הוראות הגעה? אז מה רושמים בווייז? אצל שרה הבלונדינית? מקבל לייק על הבדיחה. חושב, לא איבדתי את זה, יעל פתחה את הקבוצה. חלק יוצאים, חלק נכנסים, חלק עוזבים ואינם נעזבים. נשאר בקבוצה, מגלה עניין, אבל לא מגזים. מראה את עצמי עסוק, צריך להרשים את החבר'ה. איך להקים חברת סטארט-אפ? אולי לטוס לחו"ל? מנסה להרשים, אבל לא מגזים. נשאר חבר בקבוצה. חבר פסיבי. קורא מה כותבים בקבוצה, אבל לא מגזים. לא פותח דיון ביוזמתי. בקבוצה יום אחד פעיל, ואז שבוע כולם שקטים. יום פעיל מתחיל בעדכון של יעל. אחרי יעל כולם כבר זורמים. יום פעיל, הוואטסאפ מצפצף כל דקה. בשבט עצמאות לעובדים? יש ימים נוסטלגיים בקבוצה. רק מעלים תמונות, לא מדברים. אני שולח תמונה אחת. שולח צ'ופר אחד. אבל לא מגזים. לא רוצה שיחשבו שהבאתי במיוחד מהבית של ההורים. יעל ביקשה מכולם שישלחו אישור השתתפות. ישלחו אישור השתתפות. אוי, מזמן לא שלחתי תזכורת. עכשיו. בבקשה. שוב תזכורת. מחכה שכולם יאשרו. לא ממהר, לא מגזים. יעל מעדכנת. אישרו 120. יעל מעדכנת. עכשיו הם יכולים לשלוח את האישור שלי. בקיצור, היום בערב סוף סוף מפגש עצמאות מלאבס. מתחיל להתכונן לערב. בודק קוביות בבטן. לא מספיק. יורד לשכיבות צמיחה, ושוב בודק קוביות. עדיין לא מספיק. שוב יורד לשכיבות צמיחה. מסדר את הזקן, אבל רק קצת. שיראה מסודר, אבל בלי שעשיתי מאמץ. מודד חולצה אחת. לא משהו. חולצה שנייה. לא. אולי חולצת תנועה? דווקא לא רע. מתאמן על משפטי פתיחה. לא הייתי מזהה אותך. עוד משפט פתיחה. לא השתנית בכלל. עוד משפט פתיחה. לא ידעתי אם אני אצליח להגיע בגלל הטיסה. ועוד משפט פתיחה. לא פתח תקווה. מזמן עברנו. ועוד משפט פתיחה. לא מבין מה קרה לכל הבנות היפות של השבט. לא, את זה אני לא יכול להגיד. דווקא יפות לגילה. חושב, מעניין מי יגיע למפגש. הבנות יגיעו? הבנים יגיעו? אלון יבוא? ויעל? לא.
יעל בטח תבוא. אחרי כל התזכורות ששלך? חושב על חוויות. מנסה לחשוב מה כל אחד יזכור. זוכר שדליה מקפידה לשמור נגיעה מהבנים. זוכר שאצל הבנות האופנה היא כובעים מוזרים. זוכר את המדריך שכל הבנות רוצות תמונה איתו. גם לא היה כובע הזוי. זוכר שהרטבנו את הבנות. זוכר את המפקדים. וזה יהודה שהתחתן עם חגית ועושה כל יום מפקד לילדים. וזאת חגית. וזאת דליה מחבקת את חגית. אבל מקפידה לשמור נגיעה מבנים. או שאולי זאת בכלל הדסה שהתחתנה עם חגית? זוכר את הגיטרה. היא כבר הייתה חלק מהשבט. זוכר את הצבע הנוראי שבחרנו לחולצות שבט. זוכר את כולם. זוכר שהתחלנו להתבגר. לא. זה מאתמול בקניון. אני בטח זוכר חוויות עם אנשים. זה היה ככה האזור של הקיץ, אז נזכרתי בכמה דברים של המחנה. קצת הזוי, לא כל כך די מפדח, אבל אני חושבת שבמחנה הרועה, ההורים של יפעת לינצר הגיעו, והם היו במלון ליד איפה שהיינו, נדמה לי זה עד הרימונים בצפת, ונסענו ביום שישי למלון עם יפעת, ואני חושבת גם סטרן הייתה, אני כבר לא זוכרת, אבל זה זכור לי כמשהו כיפי. עמוד דום, עמוד נוח, עמוד דום, קופסי, הקשב. חוויות משבט נבטים. אחד שנצרב בי כנראה טוב, שלקוח דווקא מהשבת הראשונה שלנו. אם אתם זוכרים, שבט נבטים, מלאבס, אנחנו היינו תקופה אחת בנצח לפני שהביאו אותנו לכל הגדולים והמפחידים שם בסניף. והשבת הראשונה אני הגעתי אליה עם לב דופק מהתרגשות, כי בבית עשו לי הרבה תעמולה, הנה היא מתחילה את בני עקיבא, והגעתי מאוד נרגשת. אני זוכרת אותנו יושבים אחרי המפקד שלימדו אותנו את המילים, יושבים בתפילה עם ספסלים כאלה של סוכנות כחולים, ואת המדריכים כאלה ענקיים, נראו לנו מיני אלוהים עלי אדמות. אני זוכרת את איריס, עושה לי ככה באמצע התפילה, סימן ככה עם יד על הפה, ואני כבר הייתי ככה ממילא מאוד מרוגשת, חשבתי שהיא אומרת שאסור להיות עם מסטיק בתפילה, ומאוד מאוד התביישתי כי היה לי מסטיק לא עלינו בתפילה, ומהר מאוד לקחתי את המסטיק ושמתי אותו בתוך היד שלי, ככה סגורה חזק לאורך כל התפילה, ניסיתי להעלים את זה שלא היה כלום, והנה זה בתוך היד שלי, וככה המשכתי עד שהתפילה הסתיימה. וכשאנחנו עומדים ללכת לפעולה, אני פותחת את היד ואני מגלה שכל היד שלי כמובן מסטיק אחד גדול, ואני מתחילה לחשוב מה אני אעשה, אני אחזור הביתה, וככה מתחילה כבר כמעט לדמוע, ואיריס ככה תופסת אותי, רומזת לי החוצה. אני זוכרת את הברז, את המיקום, איפה בדיוק עמדנו, והיא מתחילה עם עצים ועם הציפורניים שלה לאט לאט לשפשף ולהוציא לי את כל המסטיק, ולא יודעת למה הסיפור הזה, כנראה עם כל הרגשות שלו, מאוד מאוד נצרב לי חזק בדיסקט. אומליאן בקרמן זוכרת. אותי בטח זוכרת. חוויות שאני זוכר במיוחד אלה שטיפות הסניף המדהימות שהיינו עושים, ומשחקי הרונדלים למטה, פינג פונג במקלט, ממש משחקים מסוכנים, מי ייפסל, מי ימות, מי יחזיק עד הסוף, מי בקיצור, מי לא בקיצור. אלה החוויות שעשו לי את הנערות והילדות, זה כיף להיזכר. עמוד דום, עמוד נוח, עמוד. מה עשית בבני עקיבא? תגידי, היית מדריכה? לא. לא? לא היית מדריכה? שבט? לא. של איזה שבט? אני יכולה להגיד שמשה אברהם עד היום מגיע אליי לארוחות שבת, ועוד טוען בפני המדריכות שלי שהייתי סנובית. אני דווקא זוכרת שנתתי לו ללוות אותי. נתת לו ללוות אותי. חוויה מצחיקה. כשהייתי חניכה מאוד רצינית, ככה הגעתי לשטיפת סניף אחרי מקלחת הגונה וביקור אצל ספר יוקרתי, מי שזוכר, יגאל מפתח תקווה, שכל תספורת אז עלתה איזה 300 שקל, והגעתי רק להגיד שלום לחבר'ה, לעודד אותם לפחות, למרות שידעתי שאני כבר לא אנקה עם הפן המפונפן. איך שאני מגיעה לסניף, אני רק עומדת בפתח של השער, בא אחד החבר'ה מהשבט, לא נזכיר את שמו, ושופך עליי דלי של מי השטיפה של הסניף. הרגתי אותו, מאז נפטרתי מהקרה, ורק לאחרונה חזרתי אליו. זוכר עוד חוויות.
ההקפות של שמחת תורה בבוקר, זה החוויה שאני זוכר בתור נבטים ניצנים. זה עולה לי כל שנה. קודם כל עשרות, בטח גם מאות חניכים היינו מגיעים לשמחת תורה בסניף, ויוצאים במסלול בית אבות מונטיפיורי, ובית כנסת נצח לדעתי, כאילו איפה שההורים שלי מתפללים, ואז היינו חוזרים דרך רחוב רוטשילד, ואני זוכר את הזקנים, את פיני יצחקי ויוסי ברח לי שם משפחתו, עולים שם על הלוח מודעות העגול וצועקים מלמעלה, אדרת והאמונה למי ולמי, יהודה ושומרון למי ולמי, וכמובן צור וצידון לא נשכח ולא נסלח. זה חוויה מתחילת דרכנו שחקוקה לי בזיכרון. חוויה משמעותית, אפשר להגיד שמבחינתי בני עקיבא זו החוויה המשמעותית שלי. אני חושבת שאולי בני עקיבא הרבה דברים מהאישיות שלי לא היו מעוצבים כפי שהם מעוצבים כיום, אם זה מבחינה רוחנית, דתית, מבחינת המון דברים. אז נשאר לי רק לשלוח נשיקה לשבט המהמם שלי. בניסיון להתמודד עם העובדה ששבט עצמות היה שבט דפוק, מתישהו ניסו לצ'פר אותנו ולתת לנו להעלות מחזמר, מעין פרויקט לילד המתקשה. לי גם היה שם איזה תפקיד די הזוי, לא משהו לכתוב עליו הביתה, אבל אני כן זוכרת בחיבה את קרן דסקין, זוכרת קרן? רוקדת על הבמה ושרה באיזו התפעמות עצמית כזאת, 4 לפנות בוקר, לא נרדמת. לא רק קרן, הייתה שם חבורה, אבל לא בא ממש קהל. נו שוי. אני לא איש של הפרעות, היה פשוט כיף עם החבר'ה. הכי זוכרת את ליאת קרונפלד כמדריכה שלנו, שהייתי מאוד קשורה אליה ומאוד אהבתי לדבר איתה. בטח יהיה משחק אסוציאציות. אולי נתאמן קצת. אוקיי, ינון, אסוציאציה מחנה. הבנים של שבט נבטים עשויים מחרקים. אסוציאציה פעולות בסניף, בקבוק עם פתקים. אסוציאציה שנורר. ממי אפשר לעשות היום שנורר? בת שבע ברומשטיין? מכללה לגרפיקה ומנהלת שיווק ופרסום במכללת סלע ברמת גן למי שמכיר. וואלה, טובה לשנורר, מנהלת מכללה היום. אני נשואה לאבינועם וילד, עורך דין, יש לו משרד גם עורך דין? אולי שנורר מבעלה של בת שבע? אני מזהה בעיה. אין כסף לשנורר. כל הבנות עובדות סוציאליות. סוציאלית. תחום עבודה סוציאלית. גננת. במקצועי מנהלת מרכז טיפולי לאנשים עם צרכים מיוחדים ומרצה בתחום של נשים. טוב יעל, זה לא עוזר לי שאת מרצה. תואר כבר יש לי. צריך כסף לשנורר. מעניין מה ליד בקרמן עושה. טוב, תתרכז באסוציאציות. אהלן! מה? עצמאות מלאבס? לא? שנורר! שנורר זה, קולבים! זה מה שנתנו לנו בחנויות, זה מה שהיה להם לתת. האסוציאציות שלי למילה שנורר זה שכולם מתרוצצים ברחובות שסמוכים לסניף, ובעיקר מצליחים להשיג קולבים, וכל דבר אחר שמצליחים להשיג היה ממש בוהה. האסוציאציה שלי למילה מחנה זה שאימא שלי לא מרשה לי לצאת למחנות. הגיע מחנה נבטים, אני הולכת לאימא שלי, אמא אני רוצה לצאת למחנה, אמא שלי אומרת לכי תשאלי את אבא, אצל אמא שלי לכי תשאלי את אבא, זה אומר אני רוצה להרוויח זמן, מקווה שעד אז תרדי מהעניין. הלכתי לשאול את אבא, אבא אמר לכי תשאלי את אמא, חזרתי לאמא, אמא אמרה לי אורית לי את לא יוצאת למחנה, השירותים לא נקיים, האמבטיות לא נקיות, המחנה זה דבר לא נקי, את לא יוצאת. חפש את המדריך? מה אני זוכרת מזה? דיזינגוף סנטר, האמת שאני זוכרת שפשוט הלכנו למסעדות וכל מיני קניות וכאלה, את המדריכים אני לא ממש זוכרת למה הם התחפשו, אז אולי כדאי שאני הולך לחפש אותם. מחנה ניצנים, שוב, אמא אני רוצה לצאת למחנה, לכי תשאלי את אבא, כבר שאלתי את אבא, לא הוריתי, השירותים לא נקיים, האמבטיות לא נקיות.
לנושא של מלאבס פשוט הסניף הכי גדול, ואני זוכרת את זה טוב מכל המחנות, שהיינו כוח והיינו צועקים, וכולם היו ככה נבהלים מהעוצמה שלנו. מחנה מעלות, אותו דבר, שירותים לא נקיים, האסוציאציה שלי לעצמאות מלאבס היא אנדרדוג. לתחושתי אנחנו היינו תקועים בין המוצלחים של דרור מעלינו, יפים ויפות, לבין המוצלחים והצעירים מתחתנו הצבי. ואנחנו היינו תקועים אפס באמצע. למה? אני חושבת שעדיין לא התגברתי על זה. מחנה מעפילים. אני זוכרת שבאחד המחנות, אני לא זוכרת איזה מחנה, באמצע הלילה, זה היה כשהיה פחות או יותר מעל בנים מעל בנות, אני לא זוכרת איך זה הלך בתקופתנו, אבל יחסית הייתה איזושהי הפרדה. אחת הבנות שאני זוכרת את שמה, ולא משנה כרגע מי, שהיה לה עדשות או משקפיים, היא חיפשה את הממייה שלה, וזה היה מתוך שנה, אז היא הייתה בלי העדשות ובלי המשקפיים, היא מחפשת את הממייה, ככה בין עסקי שינה, תמיד היינו הולכים בזהירות כדי לא לדרוך על אף אחד, והיא מגיעה לאיזשהו תיק, ככה משהו, והיה נדמה לה שהיא רואה את הממייה שלה, והיא מנסה לקחת אותה, ומושכת אותה, ומושכת אותה, והכל תקוע שם בפנים, ומנסה עוד הפעם, ולמשוך, עד שפתאום ככה באמצע התפיסה שלה, מישהו קם מתוך השק שינה, זה היה גדי סמואל, ואומר, תעזבי כבר את הראש שלי. אז אני ממש בטוחה שזה סיפור אמיתי ולא המצאתי אותו. המחנה, אחד זה זיכרון קבוע, לחכות להורים של אורית רוזנבלום, שיהודית תביא את הלחמניות הטעימות שלה, לחמניות הטעימניות גלביה, אני חושבת, לא זוכרת איך קוראים לזה. זה היה פשוט הדבר. הגיע מחנה רואה. בלילה השני, זה היה יום לפני מסע, שכבנו על שקי שינה, קשקשנו, דיברנו, וכאבה לי הבטן. כנראה שהשירותים לא היו כל כך נקיים, והתאפקתי. וכאבה לי הבטן. נת, חברתי היקרה, הצליחה לדבר עם ההורים שלה באותו ערב. אין לי מושג איך היא עשתה את זה. תחשבו שלא היו לנו ניידים. אני באמת לא יודעת איך דיברנו עם ההורים שלנו באותה תקופה. אבל היא דיברה איתם וסיפרה להם בין השאר שגם כואבת להוריד את הבטן. ההורים של ענת, להורים שלי הדרך הייתה קצרה. למחרת קמתי בבוקר, 6 בבוקר, כולם קמים, התארגנו למסע, שכחתי כבר שכואבת לי הבטן, ואז צועקים לי, אורית, ההורים שלך כאן. זה היה ביער סלמון, ההורים שלי לקחו חופש, אמא שלי ואבא שלי, והגיעו במיוחד כדי לקחת את אורית, בגלל שהמחנה לא נקי וכואבת לה הבטן. אני זוכרת שעמדתי מול ההורים שלי, ולא ידעתי מה להגיד להם, כי לא נעים לי, הם הגיעו במיוחד לקחת אותי. ואז אני זוכרת את השבט היקר, מתקבץ סביבנו במעגל גדול גדול גדול. אני זוכרת את דליה, אני זוכרת את הדסה, אני זוכרת את אסי הראל. אני זוכרת בעיקר שבט עומד מסביב ומתחיל לשיר לי, אורית תישארי, אורית תישארי. וזהו, והחלטתי שאני נשארת, ואני נורא מודה לכם על זה. יצאנו למסע עם לינת שטח, זה היה מסע מקסים. ההורים שלי עד היום כועסים עליי, שבגללי הם לקחו יום חופש ובזמן. חושב מה לספר על עצמי. אני כבר 10 שנים מנהל... לא. 10 שנים זה הרבה, יגידו שנתקעתי. אבא ל3 ילדים, נשוי באושר, עובד כבנקאי. אני עירית הדר. שר הרווח לשעבר יורק. שבוע טוב, התבקשנו לספר על איזושהי חוויה שלנו מבני עקיבא, אבל לא נבקרנו באף אחת שני בנים ו2 בנות, הבן הגדול שלי כבר נשוי. אוהב לרוץ, רצתי 2 מרתונים לאחרונה. גרים בשערי תקווה. לפני, ב-2003 עברנו לגור בלונדון, שהלכתי לבית כנסת. הבן אדם הראשון שראיתי בלונדון היה חגי סרי. החלטנו לאחל לכולם שנה טובה. גרוס מהבית. 5 בנים, הגדול שלי בן 21, רק בצבא, ואני מנהלת תחום עבודה סוציאלית. שנה טובה. שנה טובה, ושנהנה במפגש ביום חמישי. שנה טובה. אמן. בקיצור, היום מפגש עצמאות מלאבס. שוב צלצול שעון מעורר, בסוף קם, מתחבר לוואטסאפ. אז היום סוף סוף נראה את הבנות של השבט. נקבל תשובה. הנה, תרגעתי כבר בן 42, והבנות גם.